הרבה פעמים אפשר למצוא בחורי ישיבה שלמדו שנה, שנתיים, שלוש ויותר, ושואלים את עצמם, האם זה הכיוון שלי? האם זו התאמה שלי? אני לא כל כך מצליח, אני לא כל כך מתחבר, אני לא בטוח שזה עיקר ענייני בחיים. ישנה שאלה דומה שכל אחד, כל איש, כל אישה יכול לשאול את עצמו באופן כללי בחיים. אני לא מצליח להתקדם בלימוד התורה, להבין אותה, לנסות לקבל איזשהו מבט מאוד ברור או מאוד בהיר בלימוד התורה. והשאלה היא, מה התשובה שלנו? או איך אפשר כן לקבל איזשהו מבט יותר בהיר על התורה, או להשיב לעצמנו על שאלות מן הסוג הזה. רש"י בפרשה שלנו, הוא מביא תשובה של חז"ל, תשובה מעניינת. בתחילת ספר במדבר כתוב שהלוויים עובדים מבין 30 שנה עד בין 50 שנה. ובפרשה שלנו, פרשת בעלותך, כתוב שהלוויים עובדים מגיל 25 עד גיל 50. זאת אומרת, השירות הסדיר הוא 25 שנה ולא 20 שנה. אז תכלס, כמה זמן הלוויים עובדים? אומרים חז"ל במסכת חולין שהשירות הפעיל הוא 20 שנה, אבל העתודה מתחילה 5 שנים קודם. הלימוד של ההכנה לעבודה הוא לימוד אינטנסיבי של 5 שנים של עבודת הקודש במשכן. צריך ללמוד קודשים, תארות, עוד הרבה דברים, זה לא פשוט, ויחד עם כל מיני עניינים אחרים. אז זה לימוד אינטנסיבי של 5 שנים. האמת היא שבגמרא ממשיכים חז"ל ואומרים, מכאן לתלמיד שלא ראה סימן ברכה בתלמודו 5 שנים, שוב אינו רואה. בסדר? אז אם לוקחים עד סוף שיעור ה', אם נחשיב את הצבא, אני לא בטוח, אבל כאילו מכאן צריך 5 שנים. 5 שנים נטו, 5 שנים ברוטו, נראה לי נטו, אבל זה הכיוון. האמת היא שבגמרא יש דעה אחרת. זה גמרא במסכת חולין, והגמרא אומרת שלמה 5? הרי בספר דניאל כתוב שדניאל ושלושת הנערים, ארבעת הנערים, חנניה, מישאל ועזריה, למדו 3 שנים את לשון הקסדים וחוכמתם. לשון קסדים כתוב שם, כנראה זה עוד כל מיני עניינים שקשורים לענייני המלכות, ורק אחרי זה הם כיהנו בפועל כעוזרים ואחר כך אולי כשרים בחצרו של מלך בבל. אז אתה רואה שזה 3 שנים, זה לא 5 שנים. אומרת הגמרא שחכמים שאומרים 5 שנים, אומרים, טוב, לשון הקסדים, חוכמתם, זה דבר קל. ואילו רבי יוסי שאומר 3 שנים, אומר, הלימוד הרגיל זה 3 שנים, רק עבודת הקודש היא מסובכת, ושם זה נדרש 5 שנים. אבל בין 3 ל-5 שנים לוקח זמן לברר את מידת ההתאמה, מידת הברכה שאדם רואה בתלמודו, ואם לא, שוב אינו רואה. זה מעניין שהפער הזה בין לימודי הקודש לבין לימודים הכלליים כנראה נשאר גם בימינו. נכון? כמה זמן לוקח להגיע לתואר ראשון? 3 שנים. ולתואר שני, עוד כמה זמן? שנתיים לא אינטנסיביות, נכון? לא מלאות, בדרך כלל. ואם אדם מוכשר ורוצה לעשות דוקטורט, כמה זמן עוד? עוד 2. אם יש לו קשרים עם הדיקן, הוא גם יכול להיות פרופסור תוך כמה שנים, אבל להיות דוקטור 7 שנים. טוב, מה בדיוק שווה בחור שלמד תורה 7 שנים?
מבחינת העומק וההיקף של תורה? מי יודע? לא בדיוק. נכון, הוא לא נקרא דוקטור לתורה תוך 7 שנים. בחור בשיעור זין, נוחת, הוא לא בדיוק ברמה של דוקטור. מה? אולי? אני לא בטוח. מה שמעניין זה שהרבה פעמים אפשר לראות אדם שלא ראה סימן ברכה בתלמודו בישיבה, וכשהוא בשטחים אחרים, זה יכול להיות באקדמיה, זה יכול להיות בכל מיני שטחים אחרים, הוא יכול להיות הרבה פעמים דמות מצטיינת. זאת אומרת, אני לא בטוח שמבחן ההצלחה בפסיכומטרי הוא מבחן ההצלחה בלימודי הגמרא בישיבה. אני לא בטוח שיש מתאם, שיש קורלציה ברורה בין השטחים. לא בטוח שמי שלא הצליח בישיבה, אז הוא גם לא מוצלח בלימודי חוץ. זה לא תמיד ככה. אז ממה זה נובע? הרבה פעמים לימודים כלליים, לימודים חיצוניים, הם לא תמיד פחות מורכבים, פחות טובים, פחות דורשים כישרונות, מאשר לימודי קודש. אז מאיפה זה נובע? ישנו מדרש, הוא מופיע בכמה מקומות, אבל אני בעיקר מביא אותו כפי שהוא מופיע בשיר השירים רבה. על הפסוק, הפסוק אומר בפרק ה' של שיר השירים, ראשו כתם פז, קבוצותיו טלטלים שחורות כעורב. ראשו כתם פז, הראש של הדוד הוא כתם פז, פז זהב או אבן יקרה, וקבוצותיו, הראש הזה, הראש הוא כתם פז, מוקף בטלטלים שחורות. דורשים את זה חז"ל בשלוש דרשות שונות מעניינות ביותר. רבי יוחנן דורש את זה כך. הוא אומר, המדרש הזה אומר, הוא ממשיל משל. הוא אומר, זה כמו תלוליות של עפר. תל עפר, גבעה גדולה של חול. מישהו טיפש, מה הוא אומר? מי יכול לקצות את זה? אומרים לך, אתה רואה, מציבים אותך מול גבעה גבוהה, ואומרים לך, אנחנו רוצים, תשטח את הגבעה. אתה מסתכל על הגבעה, מסתכל על המריצה, מסתכל על העת חפירה, מה רוצים ממני? מה, אתה נורמלי? מי יכול לעשות? מי יכול לשטח את הגבעה הזאת? ואילו, החכם אומר, מה הסיפור? שתי מריצות עכשיו, שתי מריצות אחר כך, היום, מחר, אני גומר את זה מתישהו. כך, מישהו טיפש אומר, מי יכול ללמוד את כל התורה? נזיקין, 30 פרקים. מה זאת אומרת נזיקין, 30 פרקים? בבא קמא, בבא מציעא ובבא בתרא, זה מסכת אחת. אנחנו מחלקים את זה לשלוש מסכתות. נזיקין, 30 פרקים. כלים, 30 פרקים. מי יכול להקיף את זה? והחכם אומר, אני לומד היום שתי הלכות, מחר שתי הלכות, אני גומר. אומרת, נכון שלעומק של התורה אין סוף, אבל כמותית, יש לתורה סוף. מי שיסתכל בספר שולחן ערוך הגאון רבי זלמן של בעל התניא, הוא כותב מה ההגדרה של ידיעת התורה. תנ"ך וש"ס. עד סוף תקופת האמורים. זה ידיעת התורה הנצרכת. מדרשים, רבה מסוימת, אבל זה ידיעת התורה. זה לא דבר שהוא אינסופי. אם אדם לומד, אדם חוזר על כל התורה פעם בשנה, אדם לומד פרק יומי בתנ״ך, אז תוך כמה זמן הוא גומר, אדם לומד דף יומי בגמרא, תוך כמה זמן הוא גומר. מה זאת אומרת, אנחנו מכירים בחספין, בנוב, ברמת המקשימים, בכל האזור. יש חקלאים שהם אנשים מאוד פשוטים, שעברו על הש"ס כבר 3 ו-4 ויותר פעמים. זה לא דבר שהוא בלתי אפשרי. אנשים שגם יודעים תורה, יודעים תנ״ך, בהחלט, זה לא דבר שהוא בלתי אפשרי. אתה לא צריך להיות רב תמיד חכם כדי לדעת את התורה. ככה אומר רבי יוחנן מציפורי.
רבי ענאי אומר משהו אחר. מפרש את הפסוק הזה כך. רעמות לאוויל חוכמות. החוכמה נדמת לאוויל, לטיפש, מאוד מאוד רמה, מאוד מאוד גבוהה, בלתי ניתנת להשגה. הוא ממשיל את זה לאדם שנכנס לאיזשהו בית, נניח כאן מקום גבוה, הוא רואה למעלה כיכר, הוא רעב, ויש כיכר, היא תלויה באוויר. קופץ, לא מגיע, עולה על כיסא, לא מגיע, עולה על שולחן, לא מגיע. מה הוא אומר? לא יכול. נכנס החכם, אומר, מה קרה? הוא אומר, תשמע, אנחנו רעבים, ויש שם כיכר למעלה, אבל אי אפשר להגיע אליה. מה אומר החכם? בטוח שאפשר להגיע אליה. למה בטוח שאפשר להגיע אליה? כי מישהו תלה אותה. עכשיו בוא נחשוב איך. מצרף מקל למקל, עד שמגיע לגובה ומוריד את זה, ואוכלים את הכיכר. ומה עסק רבי יוחנן מציפורי במדרש הקודם? בכמות. ומה עוסק רבי ענאי? באיכות, בעומק. אומר, תשמע, באמת דרשה יפה על הגבעה של החול וזה, אפשר לשטח גבעה, אפשר להתגבר כמותית, אפשר להתגבר על לימוד התורה. על הכמות, נכון. אבל, מה תגיד על העומק של התורה? אומר רבי ענאי, כך הוא ממשיך, הוא אומר, הטיפש אומר, מי יכול ללמוד התורה שבלב רבי? אני שומע שיעור, אני מאוד נהנה, אבל בד בבד עם זה שאני נהנה מלימוד התורה ששמעתי, אני מקבל חלישות הדעת. מי יכול? האם יכולים להגיע מעשיי למעשי רבותיי, לימודי? לא יכול. אומר החכם, מה זאת אומרת? הוא נולד עם השס בפה. הוא לא היה בשיעור א', הוא לא היה מדריך בסניף, הוא לא עשה שטויות שהוא היה צעיר. הוא נולד תלמיד חכם גדול. אין דבר כזה. זה לא נכון שרוב גדולי ישראל היו עילויים. יש הרבה שמעידים על עצמם שהם לא היו עילויים מגיל צעיר. לדוגמה, נציב מוולוז'ין. יש הרבה סיפורים כאלה. גם בדורותינו. על אנשים שממש לא היו עילויים בגיל צעיר. הם היו אנשים נורמטיביים לחלוטין. לפעמים אפילו פחות מהנורמה. אומר רבי ענאי, תצרף מקל למקל, עוד לימוד ועוד לימוד, עוד העמקה ועוד ידיעה, בסופו של דבר, גם העומק יושג. לא רק הבעיה הכמותית, יש בעיה כמותית, אבל יש גם בעיה איכותית, גם זה. אם תעבוד, אתה תגיע. מגיע חכם שלישי, רבי לוי. רבי לוי אומר כבר משהו אחר. הוא אומר משל לאדם שמבקשים ממנו להעביר מים ממקום מסוים למקום אחר עם דלי שיש בו חור. סל נצרים, נקוב. מתחיל להעביר, הוא רואה מים נוזלים. ומה אני עושה? זורק את הסל, הולך. מגיע חבר שלו, אומר לו מה קרה? ולא יודע, אמרו לי להעביר מפה לפה, אני לא, מה, אני לא עושה כלום, אז מה, זרקתי את זה. אומר לו, רק רגע, לפי מה משלמים לך? קבלנות או לפי שעה? אומר לו, שעה. אומר לו, זה מה אכפת לך? כמה משלמים לך לשעה? 50 שקל לשעה. אין בעיה, אני לוקח את העבודה. גומר את העבודה, עובד 8 שעות, מקבל לפי 50 שקל לשעה, מה הסיפור? רבי יוחנן דיבר על הקושי של הכמות. רבי ענאי דיבר על הקושי של העומק, של האיכות. על מה מדבר רבי לוי? מה זה סל עם חור? זיכרון, הצלחה, הפנמה. אני לא מצליח, אני מכניס באוזן הזאת, מוציא מהאוזן השנייה. לא, לא, אני לא. זה לא נדבק בי. אני לא מבין את זה. לא מבין נכון. קשה לי במובן ההצלחה, אני לא שם.
אומר רבי לוי, יש גם תסכול שנובע לא רק מהכמות ולא רק מהאיכות, אלא מממד ההצלחה, התסכול שנובע מחוסר הצלחה. חבר שלי הוא גאון, אני לא, לא עשו אותי כזה, מה אתה רוצה ממני עכשיו? אומר רבי לוי, זה לא, מי אמר שזה המבחן? הקדוש ברוך הוא משלם לך שעתית, לא לפי קבלנות. אנחנו ככה מברכים, נכון? שכדי שם זה לא ציוונו לפי אשכנזים, לעסוק בדברי תורה. איך מסביר המהר"ל בהקדמה לתפארת ישראל? לעסוק בדברי תורה, לא ללמוד תורה. עצם העסק בתורה הוא העניין. ואפילו אם אני טועה, ובלבד שכוונתי לשם שמיים, שנאמר, ודילוגו עליי אהבה. ואפילו אחד, תמיד חכם שאמר, או אדם שאמר, במקום ואהבת, אמר ואייבת, שזה הפך המשמעות, ודילוגו עליי אהבה. ודילוגו עליי אהבה, ודילוגו עליי אהבה. זה מעניין. איך חז"ל דרשו את הפסוק הזה? ראשו כתם פז, קבוצותיו טלטלים שחורות כעורב. תראו איזה יופי של דרשה. הראש, היעד הנכסף, הוא כתם פז, הוא איזשהו זהב או אבן יקרה. אבל היעד הנכסף הזה, הדרך אליו רצופה טילי טילים של סבך ומכשולים שחורים, לא מאירים. ראשו כתם פז, קבוצותיו, הקצוות, כן? קבוצותיו טלטלים שחורות כעורב. אבל תדע לך שאם אתה תתמיד וטילי הטילים של הקבוצות הטלטלים האלה שהם שחורים כעורב, בסופו של דבר אתה תגיע. וגם אם לא תגיע, אומר רבי לוי, גם זה טוב. העיקר שנחשפת, העיקר שאתה רצית. כנראה שאם אתה מכניס באוזן אחד ומוציא באוזן שנייה, אז בכל אופן עושה משהו בדרך. זה לא לגמרי לא נדבק. יש מדרש אחר שנוגע באותו עניין, הוא מדרש מאוד מאוד נוקב. מופיע בספר שתנא דבאליהו זוטא, פרק י"ד. תנא דבאליהו זה קובץ מדרשים שמיוחס לאליהו הנביא שלימד את אחד מהאמוראים, רב ענן. ויש שם הרבה ידיעות מאוד מעניינות בהרבה מאוד תחומים. מספר אליהו הנביא שיום אחד הוא הולך ממקום למקום ומצא אותו אדם אחד שלא היה בו לא מקרא ולא משנה. לפני עידן התלמוד אולי. לא היה לא מקרא ולא משנה. והאדם הזה לא רק שהוא היה בור ועם הארץ, גם התלוצץ, הוא ראה לפניו מישהו שנדמה לו כתלמיד חכם, אז התלוצץ ולעג לו. אליהו הנביא לא נפגע, הוא אומר לו, בני, בסדר, אתה צוחק עליי, אני מבין שאתה רחוק מלימוד תורה, אבל מה אתה תגיד לריבונו של עולם אחרי 120? מה תגיד? ההוא נדלק? אומר לו, מה זאת אומרת, יש לי הרבה תשובות להגיד. הוא לא נתן לי שכל. אני אדם מעשי, אני אין לי שכל בקטעים האלה. אומר, באמת? טוב, תשובה מעניינת. ובמה אתה עוסק? אומר לו, אני דייג. אומר לו, ובוא ספר לי, איך אתה יודע איפה לדוג ומה לדוג ו... הוא סיפר לו, נכנס ל... כן, נילה גם הוא, והתחיל לספר בשיא המרץ ובשיא השמחה, איך לוקחים פשטן והורגים את הרשתות, ואיזה גודל הורגים את הרשת, ואיזה רשת היא הכי טובה, ומה גודל החורים, ואיפה שמים את הרשת, ואיזה פיתיון שמים, באיזה שעה שמים, באיזה מקום שמים, וכו' וכו', התחיל לספר לו. אמר לו, וואו, אני אומר שאתה ממש דייג מומחה. מאיפה הכישרון הזה? הוא אומר, תשמע, לא יודע, הקדוש ברוך הוא, השתבח שמו נתן לי את הכישרון הזה. אמר לו, תשמע, בני היקר, נדמה לך שהקדוש ברוך הוא נתן לך כישרון כל כך מופלא להצטיין בתחום שהוא די שולי.
ביחס לעניינך בעולם, ולא נותן לך כישרון לתחום אחר? זה נראה לך הגיוני? הבן אדם הזה תפס את מה שאליהו הנביא אומר לו, וקלט שאם אני מוכשר בתחום מסוים, זאת אומרת שזה אולי מחביא עוד כישרונות. יש שיטה בחינוך שהיא מעניינת. יש בדרך כלל אנחנו מחזקים את החלשים במה שהם חלשים. ויש שיטה שאומרת בוא נעשה הפוך. בוא נחזק את החלשים במה שהם חזקים. ואז מה יקרה? פתאום הם יגלו שהם לא חלשים, והביטחון העצמי יחזור אליהם, ואז הם יגלו שגם בתחומים שהם חושבים שהם חלשים, פתאום הם לא כל כך חלשים וזה מצליח. אני מכיר את זה מקרוב. אומר לו אליהו, אתה לא קולט את עצמך נכון. אם אתה כישרוני, סימן שהקדוש ברוך הוא לא ברא אותך כישרוני רק בתחום אחד. יש בך כישרונות שונים. אולי נדמה לך שאתה לא מוכשר ללימוד תורה, אבל אתה כן מוכשר. מספר המדרש שזה נכנס כמו חץ בלב של אותו אדם, והתחיל לבכות ולהתענח. אומר לו אליהו, תרגע, בני היקר, אתה לא יחיד. רוב בני האדם עונים את אותה תשובה כאשר שואלים אותם על העניין הזה, וכולם לא מודעים למה שהם באמת. המדרש הזה הוא מאוד תובעני, הוא מאוד דורש, אבל הוא גם מדרש שהוא גם יש בו הרבה הערת פנים. היא אומרת לנו שלפעמים נדמה לנו שאנחנו לא מוכשרים, ואנחנו לא יודעים שאנחנו באמת כן מוכשרים. אבל עדיין, מה אמרו חז"ל? 25 שנה, 30 שנה, לוויים, 5 שנים, הפער, זה העתודה שבה האדם לומד. מכאן שאם למד אדם ולא ראה סימן ברכה בתלמודו 5 שנים, שהוא ואינו רואה, אז יש דבר כזה. אני רוצה למסור לכם דבר ששמעתי ממורי ורבי, וזה אחת הידיעות המופלאות והמדהימות שיש בפרשנות של חז"ל ברש"י שלנו, הגמרא. מה זה אם אדם לא ראה סימן ברכה בתלמודו, שוב אינו רואה? מה הפשט? איך אנחנו מבינים? אם למדת תלמוד 5 שנים, לא ראה 5 שנים, לא ראית סימן ברכה, כנראה אתה צריך לפנות לאפיקים מעשיים ותגיד קצת שלום ללימוד התורה, משהו כזה. אומר רב חיים ויטל בהקדמה לספרו עץ חיים. בהקדמה הוא בוכה על מצב הדור, בוכה על הגלות, בוכה על גלות השכינה, בוכה על המרחק של בני אדם מפנימיות התורה וקורא לבני אדם ללמוד. שם הוא כותב דבר מופלא. הוא אומר, כל תמיד חכם צריך ללמוד את הנגלה, אבל גם להיות שייך לכל עולם הפנימיות. ואז הוא כותב, ומי שלא, מי שהוא לא ראה סימן ברכה בתלמודו, שימו לב, אני קורא מה שהוא כותב. ואם האיש הזה יהיה כבד וקשה בעניין העיון בתלמוד, שימו לב, כל בחור ישיבה צריך לשמוע את זה. אם יש אדם שקשה לו ללמוד בעיון, כן, 5 שנים, שיעור ואב שואל את עצמו, מה אני עושה? מוטב שיניח את ידו ממנו, אחר שבחן מזלו בחוכמה הזאת, והוא ראה שזה לא הולך לו, ויעסוק בחוכמת האמת. וזה שאמרו כל תמיד חכם שאינו רואה סימן יפה בתלמוד, 5 שנים שוב אינו רואה. תראו איך הוא הפך את ההבנה. לא ראית סימן ברכה בתלמודך, הכוונה בתלמוד, בגמרא, בנגלה, סימן שזה לא השטח שלך, אבל יש שטחים אחרים בתורה. הוא מפנה בעיקר ללימוד החוכמה הפנימית.
אומר, אין דבר כזה. כל מי שרגליו עמדו במרגלות הר סיני יכול להגיד, תורה זה לא השטח שלי, אין דבר כזה. השאלה היא לא האם התורה היא השטח שלי או לא, השאלה איזה שטח בתורה הוא השטח שלי. יש תנ"ך, יש הגות, אמונה, יש הלכה, יש מוסר, יש נסתר, יש אינסוף שטחים בתורה. מי שלא רואה סימן ברכה בתלמודו חמש שנים, שוב אינו רואה סימן ברכה במה? באותו שטח. זה סימן שאתה צריך לעבור למישור אחר, ושם אתה תמצא את ביטויך. שם בטוח שההצלחה תאיר לך פנים. זה מדהים, המחשבה הזאת. ממש באותם שנים, ממש באותם שנים, חי באירופה, בעל, זה ספר, חמישה כרכים, באר שבע, רבי יששכר בר איילנבורג, ספר נפלא עם מחשבה נפלאה, בהקדמה שלו הוא כותב ממש כמעט אותו דבר, בכיוון אחר. הוא אומר, בהתאם לכל חלקי התורה, נבראו שורשי נשמות ישראל. לפי כל חלק בתורה, יש נשמה שזה החלק שלה. איך אנחנו מברכים? ותן חלקנו בתורתך. לכל אחד יש חלק. יש אחד בנגלה, יש אחד בנסתר, יש אחד בהלכה, יש אחד באגדה. והוא כותב, וכל אחד לפי בחינת נפשו הוא מחדש בתורה. כי לפי כל בחינת כל נפש ונפש, יתגלה חידוש על ידה ממקורה העליון. עם מעט ועם הרבה. כל נשמה יכולה לחדש חידושים גדולים בשטח שאליו היא מוכשרת. עכשיו שימו לב. וכל חידוש וחידוש אשר ניתן להיגלות על ידי כל נפש ונפש, חלקה הוא. יש חלק מסוים בתורה שהוא רק שלך. ועל כן, שימו לב לביטוי הזה, אל תטמע על החפץ שתלמיד ותיק מחדש בתורה להפליא, קרוב לנבואה. אדם ששוקע בלימוד התורה ומקדיש בחלק מסוים את כוחותיו בהתאם להרגשתו, לשורש נשמתו, הוא יכול לחדש בתורה חידושים שתמיד החכמים גדולים ממנו לא מחדשים. הוא יכול לכוון לאמת בשטח שלו, למה שגדולים ממנו לא מכוונים, כי זה השטח שלי. אנחנו לא אומרים ביטול זמן, מה אנחנו אומרים? ביטול תורה. למה ביטול תורה? התורה לא מתבטלת, אנחנו מתבטלים. לא, החלק שלי בתורה כרגע לא יוצא מן הכוח אל הפועל. זאת אומרת, חז"ל רוצים לומר, נכון, יש קשיים, לימוד תורה זה לא, אי אפשר ללמוד תורה בסלואו מושן, זה לא ייתכן. צריך לדעת שאם גם את הכמות וגם את האיכות וגם את ההשגות, האדם יכול להשיג אם הוא יתמיד וישקיע בזה. ואם האדם ניתן לו כישרון, זה אומר שאם אני מוכשר, הקדוש ברוך הוא לא ברא אנשים בינוניים. לכל אחד יש כישרון. בתחומים אחרים. אבל הרבה פעמים כישרון בתחום אחד יכול להעיד שאני יכול להצליח גם בתחום אחר. וגם אם נראה לך בשטח מסוים, ניסיתי וניסיתי ולא הצלחתי, תדע לך שזה נכון ביחס לשור השטח. אז תלמד אותו בעצימות נמוכה, ותשקיע בתחומים אחרים. תחפש איזה תחום יאיר לך פנים, בטוח שתמצא. ולכל אחד, לפי שורש נשמתו. וזה אולי ככה, בעלותך את הנרות. אומרים לנו, הנשמה היא קיימת, רק צריך לעלות, להאיר את עצמנו. ברגע שאנחנו נעיר את עצמנו בעין, אז גם המציאות והתורה תאיר לנו פנים בעזרת השם. ערב טוב.